היי שי, כאן דודתך לבנה. אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, שיהיה לך עד 120. אוהבת אותך המון. וואי, איך שהשנים עברו כל כך מהר. אני זוכרת שנולדת תינוקת כזאת קטנה, יפהפייה, עיניים מהממות. באתי לעזור לאמא לטפל בך, וכבר את בת 12 כזאת גדולה ומאמנת. לא סתם יש בינינו חיבור. וגם אנחנו קצת דומות. תמשיכי לכתוב לי בוואטסאפ. כל לילה לפני השינה. אוהבת אותך, ובשם כל הדודים, מזל טוב ענק! מזל טוב שתהיה לא לצחוק, תנו לו עד 120, מה עוד? מה עוד אתה רוצה לאחר? זהו. שושה, חברה יפה שלי, מזל טוב, אוהבת אותך מאוד, נשיקות, רונית. שי סוכריה. אנחנו אוהבים אותך. הרבה מזל טוב על 120. מאחלים הבני דודים. דולב. עומר. די! שלי, איך גדלת, והנה את חוגגת בת מצווש. את בת דודה למופת, תמיד רואה את הצד החיובי. אז בת דודה הקטנה שלי, מזל טוב. מזל טוב לשעד 120, שתזכה בכל שנה לשנים טובות ותצליח בלימודים. נראה לי כולם חוגגים בבת מצווה, ואנחנו פה באמסטרדם. יש לי רעיון, בואו נצלם ברכה מפה. יאללה. אז שעה יקרה, שיהיה לך המון מזל טוב, עד 120. תהני מלא בבת מצווש. אוהבים המון, עידן ותבואו. היי שי, בוא נעשה רשי, היא עכשיו לא שי. היי שי צ'ונה, אני מאוד אוהבת אותך. אני מאחלת שיהיה לך כל טוב ממילה. את הכי היפה שלי. חמושונה. מזל טוב שייקו שלי, ילדה היקרה שלי, אני אוהבת אותך, שיהיה לך הרבה אושר, הרבה שמחה, שתהיי בריאה וחזקה ותמיד תבואי לחופש של סבתא ונבלה במועדון עם כל החברות שלי. מזל טוב!